כשמחשבים את התוצר הלאומי הגולמי, התל"ג סופרים את כל הפעילויות במשק, מייצור עד שירותים, אבל פעילות אחת לא סופרים. את עבודת משק הבית, עבודה שהיא כמעט אך ורק נשית. האם אפשר לתת ערך כמותי לעבודה שנשים משקיעות בבית? שלום ללילי בן עמי, מגישת הפינה החברתית הקבועה שלנו, ושלום לאמנית שירה ריכטר, מומחית לתחום כלכלת אימהות. מה זה כלכלת אימהות? זה בדיוק למדוד את מה שאת אומרת שלא מודדים. לא מודדים לא את הייצור של ילדים ולא מודדים את כל התחזוקה וגידול של ילדים, כאשר ילדים בעצם, הדור הבא זה דבר שבמיוחד הילוד האנושי לוקח הכי הרבה שנים לגדל. יותר מכל חיה אחרת. אפילו פילון, כן, שצריך 3 שנים של חלב אם, הוא ישר יוצא וישר קצת רועד על הרגליים, אבל התינוק האנושי דורש הכי הרבה שנות טיפול וגידול. ואין לזה, זה לא מוכר בשום תוצר, שום ספירה לאומית, וגם מבחינה גלובלית, זה לא ספור. עכשיו, יש כלכלנית פמיניסטית שקוראים לה מרילין ווירינג, שאני מושפעת ממנה. שטיפה, הנה, כאן אני פה מחזיקה על השולחן. כן, והיא היא זאת שאני הכי מושפעת ממנה, והיא כבר ב-88 הוציאה ספר שקוראים לזה Counting for Nothing, כלומר, לא סופרים אותך ממטר, שבו היא בודקת את כל הכלכלה הגלובלית, והיא רואה שבעצם השיטה, שבה אנחנו מחשבים ומחשבות את הערך של דברים, סופרת למשל עץ קרות, אבל לא סופרת עץ צומח, את התרומה ואת הערך של עץ צומח. סופרת את זה שנניח הילד, לא יודעת מה, בנה שולחן ומחר אותו, אבל את הילד עצמו ואת הגידול של הילד היא לא סופרת בכלל. תני לי קצת כן מספרים, מה אנחנו כן יודעים? מה כן ספרנו? בדיוק, אחת הבעיות באמת שלא סופרים, אבל יש למשל מחקר מ-2007 בארצות הברית, שמצא שהערך הכלכלי של עבודות הבית, של גידול הילדים, כביסות, ניקיון, בישול, להסיע לחוגים וכן הלאה, מסתכם בכ-10,000 דולר לחודש לכל עקרת בית. מתאים לי. בכלל גם המילה. מתאים לי. תחשבי על המילה גם עקרת בית. מה זה הכרות ביהדות, בתרבות שלנו? זה משהו שהוא שלילי. והרי צריך לקרוא לה עובדת בית, מנהלת בית, הרי העבודה של גידול ילדים או להפות עוגה, זה עבודה של פיריון, של עשייה, של תרומה. מנכלית הבית. כן, כן. מנכלית הבית. וכל התפיסה הזאת באמת ששירה מדברת עליה, שלא רואים ערך, הרי החברה הישראלית מייחסת ערך עליון לאימהות, מעודדת אותנו ללדת ילדים, להקים משפחה, אבל כשאת מסתכלת, מצד שני, יש לך ניגוד מוחלט לערך הכלכלי והחברתי. כלומר, אישה שבוחרת באמת לגדל ילדים ולהקדיש את חייה לזה, מבחינה חברתית הסטטוס שלה נמוך, מבחינת הערכה העצמית שלה, את רואה אותה נמוכה. וזה לא חייב להיות ככה. איך מדדו רק? איך הגיעו ל-10,000 דולר? הם לקחו שעות, למשל כמה, הם עשו סקר של בקרב 40 אלף נשים, מתוכם כ-26,000 נשים שעובדות, סליחה, שלא עובדות מחוץ לבית, עובדות רק בתוך הבית, והיתר גם וגם, והם ספרו, אותם נשים דיווחו כמה שעות לניקיון וכמה שעות לעזור בשיעורי בית וכן הלאה, והם אמרו שעת ניקיון שווה נניח בישראל 50 שקלים לשעה, 40 שקלים לשעה, וכך הכפילו והעריכו את העבודה של האישה מדהים. בבית. קוראים לזה סקר תקצוב זמן. מה שלילי מדברת עליו, וזה למדוד, זה כלכלת הזמן. כלומר, כמה זמן את משקיעה במשהו. בדרך כלל, הרי, כשאת הולכת למוסך, אז אומרים, ואת צריכה לתקן, אז אומרים לך, החלק יעלה לך 200 שקל, והעבודה 500 שקל, כן? העבודה של הגידול לא נספרת. אפילו עכשיו במבצע, כן? למה? יש, למה? טוב, זה כבר, מה שמרילין מראה, זה שאת השיטה הכלכלית הגלובלית עשו אחרי מלחמת העולם השנייה בשביל להוציא מדינות מהגרעון ומצב הרע. מי שעשה אותה במקרה גברים לבנים עשו איזושהי תוכנית, ואחרי זה האומות המאוחדות אימצו את התוכנית הזאת. ובדרך כלל מי שלא מגדל את הילדים לא מבין כמה זה מאמץ. ותורם לחברה. ותורם לחברה, אבל תמיד יגידו, כן, אבל אתן אוהבות את זה, אתן בוחרות בזה. אז כאילו, מה עכשיו? כסף? הטיעון הוא תמיד את אוהבת את זה. אני אמרתי לך להיות אימא, אני אמרתי לך שיהיה בבית. זהו, מרילין בדיוק צוחקת על זה, והיא אומרת, תמיד הטיעון זה אהבה, זה בשביל אהבה. אז קודם כל, אפילו ביהדות, פרו זה המצווה הראשונה בתנ״ך, הכי חשובה, לברוא. דבר שני, מדינת ישראל מאוד תומכת בילודה. בילודה כן, בילדים פחות. בדיוק, בילודה כן ובילדים פחות.
ורגע, איפה הייתי? שהיא פרופסור שנהנת מהעבודה שלה. את אוהבת את מה שאת עושה. ומה שהיא אומרת שאוקיי, גם אני אוהבת את מה שאני עושה, גם מנכ"ל איתו, מנכ"ל בנק אוהב את מה שהם עושים, אז אולי שיעשו את זה חינם. בואי נגיד למנכ"ל, אחלה עבודה, אחלה זכויות, נכון? אבל חשוב לציין שלא מדובר בלהתחיל לשלם כסף לנשים עבור עבודות גידול הילדים. שירה, את מסכימה איתי על זה? מה ששירה מדברת עליו, זה לא שעכשיו התחילו לשלם כסף לאותן אימהות, אלא שזה יהיה בעל ערך. ויש פה משמעות כפולה. אחד, ערך עצמי. כי בחברה שלנו, אישה שרק עסוקה בגידול הילדים והחזקת משק הבית, הערך האישי שלה הוא נמוך, החברה לא תופסת את זה. רגע, קוראים לזה לא עובדת. אוקיי, קוראים את זה מבחינה רשמית, המדינה קוראת לזה לא עובדת, ולתקופה הכי קשה אחרי הלידה קוראים חופשה. את חופשה, ואת לא עובדת, כמו השותפה שלי, דוקטור אדר השפטן קצר. שזה יותר דומה למחנה שבועיות. כן, זהו. בסרב או משהו, כן, יותר. בדיוק. חשוב לציין שאת הפרק בספר כתבתי יחד עם דוקטור אדרה שפלן קצב, שהיא ראש החוג לאומנות בפקולטה בסמינר הקיבוצים, והיא אומרת באמת, לפי הביטוח לאומי הלא עובדת ולפי החופשת לידה, האישה הישראלית היא לעד בחופשה עם רגל לרגל, אנחנו לא עושות כלום, נכון? עכשיו גם עכשיו במבצע הנוכחי, במבצע הנוכחי, אני ראיתי, בדיוק אתמול פרסמו בכלכליסט, כמה עולה לנו, כמה עולה לנו, שזה נורא חשוב, כמה זה עולה לנו. המבצע הזה. עכשיו סופרים מטוסים, סופרים טילים, סופרים אפילו חיילים, אבל לא סופרים את זה שרוב הנשים, שאגב מרוויחות משכורת יותר קטנה, כן? ולכן הן אלה שבאות הביתה לשמור על הילדים. הן מקבלות יותר קטנה כי הן אלה שבאות. זאת אומרת, את מקבלת פחות, הסיבה לזה שאת מקבלת פחות זה שאת עושה יותר. הן מפסידות ימי עבודה, אם נסתכל באמת על המילואים, שזה האחים שלנו שעושים מילואים, בני הזוג שלנו, זה אנחנו, כן? הרוב זה גברים בישראל. אבל מי מדבר על נשות המילואים? כי לאותם מילואימניקים, ובצדק אנחנו מצדיעים, והם אלה שמגנים עלינו, הם בזכותם אני ישנה בלילה. אבל מה עם נשות המילואימניקים שצריכות להפסיד ימי עבודה, שפתאום היא אישה בחופשת לידה שנשארת עם תינוק או שניים בבית? איך הופכים את זה לילי בן עמי לבעל ערך? הם לא גיבורות מלחמה. אנחנו צריכים להצדיע גם לנשות המילואימניקים. צריך להסתכל על עבודת האימהות. להפוך אותה מעבודה שקופה, מאותה כלכלה שקופה, לכלכלה נראית, נספרת, להכניס אותה לתלג. אנחנו, כשאת פוגשת אישה שמגדלת ארבעה ילדים, צריך להגיד לה כל הכבוד לאחר איך את עושה את זה, שאת מגדלת ארבעה ילדים וכל כך מוצלחים ומנהלת משק בית. זה השינוי תמון בנו, מתחיל בנו. איך? איך? אבל רגע, מה זה? קודם כל, את לא נתת לי את הדרך. תקשיבי, אם לא ישלמו לנו על זה, או לא ייתנו לנו פריבילגיות כלכליות, זה לא באמת יתפוס. את צודקת לגמרי, ואיתן קבל ניסה לשנות את המונח חופשת לידה, תקופת לידה בינואר השנה, ובנט צחק עליו, הוא אמר לו, אתה מבזבז את זמני. אוקיי? אז קודם כל צריך לשנות את הגישה, ודבר שני צריך להגיד לנשים, שהן בדרך כלל מסתירות את העבודה, כי אומרים לך, זה מאהבה, כן? את ביקשת, את בחרת בזה, קטן עלייך, אלה עושות את זה ככה, צריך לדרוש מהם. עכשיו, לא להסתיר את העבודה, להגיד, עכשיו אני עושה 1, 2, 3, להגיד את זה, לספור את זה, לכתוב את זה בפייסבוק. עכשיו אני מניקה, עכשיו אני מחבסת, עכשיו אני רוחצת. עכשיו הילד שלי בטראומה, עכשיו הוא מרטיב את המיטה, עכשיו אני צריכה לעשות 10 כביסות נוספות בשבוע, וזה מים, וזה חשמל. כל זה לספור, להיות, לעשות חשבון. כן, תמיד, את עושה חשבונות, לעשות חשבון. גם מקום העבודה צריך להעריך את זה, לתת ערך. לאהבה, באמת זה כן קשה. באמת, גם בזוגיות אנחנו לא מתחתנים. הם לא יודעים לתת, אפשר לעשות הכל כדי שיהיה בעל ערך. זה גם לשתף פעולה עם איזושהי תפיסה מעצבנת. את יודעת, כשאני עבדתי באוניברסיטה העברית, ניהלתי את היחידה של מגדר והורות באוניברסיטה, ועבדתי גם עם משרתים במילואים. אז כשסטודנט יצא ונעדר מהלימודים כי הוא משרת במילואים, כולם הצדיעו לו, המרצים חייבים לבוא ולעזור לו בהשלמת החומר. לעומת זאת, אני מספרת לך על סטודנטיות לתארים מתקדמים, תואר שני, שלישי, שהן מספרות לי שהם ניסו להסתיר את הבטן ההריונית שמתחילה להתפתח, כי ברגע שהיא תילד, זאת אומרת שחודשיים, שלושה היא יוצאת מהמעבדה, והפרופסור שלה מפסיד כסף, והיא אשמה. וסטודנטיות סיפרו לי על פרופסורים שאומרים לה, אל תלדי ילדים בזמן התואר. כלומר, את מרגישה בושה כשהוא שנעדר למילואים, הוא מצדיעים לו וכל הכבוד שאתה שומר, והיא לא תורמת למדינה שמביאה ילדים. אז מהפה שלכן לבנט. אני מאוד מודה לשתכן, תם זמננו, תודה. תודה. תודה רבה.